צהריים טובים, מקווה שכולם אכלו ואתם שבעים ולא תירדמו. אז כמו שנאמר, אני ינון אברהם מ-JFrog, software architect ב-JFrog. הייתי אומר שלפחות ביחס לגו, אני מודה, אני יחסית ניובי, קצת יותר משנה. ומהניסיון שלי, מה שאני לפחות הרגשתי זה שהרבה מפתחים לא מכירים חלק מהכלים שהם יחסית לתפיסתי בסיסיים כדי לנטר את האפליקציות שלנו. הדגש שאני רוצה לשים עליו זה אפליקציות בווב, מה אנחנו יכולים לעשות מצד האפליקציה כדי לאפשר ניטור ופרופיילינג של האפליקציות בצורה שהיא יותר נוחה ומועילה ועם קצת חשיבה מראש איך אנחנו יכולים לשפר ולהשתפר. אז זאת ההרצאה. אנחנו נעבור על כמה כלים שהם בילטין, מגיעים לנו בילטין בסטנדרט לייברי של גו. נעבור עליהם, ניתן איזה כמה דוגמאות, כמה טיפים, ונמשיך. אז הנקודות שנעבור עליהם זה בעצם איך אנחנו, מה יש לנו בסטנדרט לייברי שאנחנו יכולים להשתמש בשביל יחסית בפשטות לחשוף אינפורמציה אפליקטיבית של האפליקציה שלנו על מנת שנוכל לנטר אותה. אחר כך נדבר קצת על פרופיילינג, זה איזשהו המשך מסוים להרצאה שהייתה לפני, לפני ארוחת צהריים, פה. ונדבר גם על טרייסינג של אקסקיושן של האפליקציה שלנו. ובסוף ננסה לסכם את זה. אז נתחיל עם exposing של application information. אז יש package שמגיע כחלק מה-Go standard, שנקרא expvar, exported variables. שמה שהוא מאפשר זה בעצם לחשוף אינפורמציה אפליקטיבית. יש, הוא כבר מגיע מראש עם אינפורמציה בסיסית, תכף נראה אותה, על האפליקציה שלנו, ובנוסף אנחנו יכולים יחסית בקלות לחשוף איזה אינפורמציה נוספת שאנחנו רוצים שרלוונטית לנו לאפליקציה. דברים שאפשר לחשוב עליהם זה למשל גודל של קיו, מספר ריקווסטים ועוד ועוד ועוד. אנחנו יכולים לחשוב על מה שאנחנו רוצים, איזה מטריקות ואיזה אינפורמציה, בין אם מטריקה או אחרת שאנחנו רוצים לחשוף, אנחנו יכולים אחר כך לתשאל ולנטר. אז הדוגמה הכי בסיסית בעצם, אני יכול לחשוף את זה באפליקציית ווב שלי רק על ידי אקספורט או אימפורט יותר נכון של הפקאג' של אקספר, וברגע שעשיתי את זה implicitly נחשף endpoint של debug vars, ומה שהוא נותן by default זה אינפורמציה די בסיסית של ה-command line שרץ, מה בעצם היו מה היה ה-command line, הארגומנטים, וסטטיסטיקות על ה-memory, הלוקציות, GC, מתי רץ, כמה רץ וכן הלאה. בואו נראה רגע דוגמה של זה. אז לאורך כל הסשן הזה אני אשתמש באיזושהי אפליקציה שהיא דמי סרבר שמצאתי אי שם בנבחי הגיטאב, נשתמש בה ואחר כך נראה עוד. אז נריץ אותה. האפליקציה הזאת נקראת Who Am I, אני מריץ אותה על פורט 8000, כבר חשפתי מראש, רק להראה לכם שזה נמצא. אז אנחנו פונים פה לדיבאג ורז, רואים את הקומנד ליין, זה בעצם הקומנד ליין שראיתם שהרצתי. אנחנו רואים את הלוקציות, אנחנו רואים כמה כרגע allocated, כמה total allocated, מאז שהתחלנו, סטטיסטיקות על ההיפ ועוד ועוד ועוד, GC, כמה זמן בטוטל הוא עשה פוז, כאן אנחנו רואים שכרגע אין שום דבר, אנחנו נראה אחר כך אולי קצת יותר, כמה זמן על כל פוז כזה היה, מתי זה טיימסטמפ, מתי הוא סיים, כמה GCs רצו וכו וכו וכו, עוד הרבה מאוד אינפורמציה, וכל זה מגיע, וכל מה שעשיתי זה לעשות import ל-expvar. אז זה דבר ראשון. עכשיו, אז אמרנו שזה נחמד, אבל מה אם אני רוצה להוסיף את המטריקות שדיברתי עליהן קודם, או לחשוף אינפורמציה שהיא אפליקטיבית שלי, שהיא רלוונטית אליי? אז כל מה שאני צריך לעשות, אז אמרנו import ל-expvar. הפקאג' הזה כבר מגיע עם כמה variables שהם defined מראש, אינטים ועוד, כל מיני primitives שמבוססים מאחור על אטומיק טייפס,
אז במקרה הזה אני בסך הכל מגדיר איזשהו variable של calls מטייפ xvar int. במיין שלי אני מפבלש אותו, אני אומר ל-xvar תפבלש תחת האנטרי הזה hello calls את הווריאבל הזה, ואני דואג בהנדלר עצמו של serve hello, אני דואג לעשות, להוסיף לקאונטר את הקריאה הספציפית הזאת. כל מה שעשיתי כאן, אתם רואים בארבע שורות קוד, יש לי עכשיו מטריקה של כמה, כמה קריאות. אז ב, עכשיו כשאני אפנה ל-debug vars, אני אראה בנוסף לכל מה ש... קצת שני. כל מה שראיתי קודם, ובנוסף גם את, את האינפורמציה הנוספת שאני חשפתי. למה זה השתמשתי בזה בעבר? היינו צריכים לעשות איזושהי בדיקה על איזשהו reverse proxy, רציתי לשים איזשהו dummy server מאחורה, לקחתי את האפליקציה הזאת, את ה-WMI הזה, ושמתי אותו, אבל רציתי לראות גם מה האימפקט על ה-backend server הזה. לראות מה concurrent request שהוא מקבל, כמה המקסימום שהוא הגיע, מה סך הכל. אז בעצם לקחתי את זה והוספתי, ובואו נראה את הדוגמה הזאת, אז בואו נעצור רגע את זה, ונתחיל את זה עכשיו עוד פעם עם המטריקות. עכשיו, אם נלך לכאן ונרפרש, נראה שיש לי בנוסף את המטריקות, תכף נראה איך זה, נראה. לצורך הדוגמה הזאת, נריץ פה רגע גם איזשהו watch על ה-debug vars, נסנן החוצה רק את המטריקס, אז הנה נראה את זה, נריץ איזשהו utility שנקרא go work, נריץ 100 קונקשנים ל-10 שניות מול האנדפוינט הראשי, ונסתכל בצד, אנחנו רואים את ה-concurrency, כל זז, כמה concurrent request יש בכל רגע, כל שנייה הוא דוגם את זה, הגענו בסך הכל ל-91 concurrent ביחד, וסך הכל 134,015. אוקיי, אז בעצם בעזרת הדבר הזה יכולתי לבדוק את האפליקציה שאני מריץ בבקן, ולראות באמת מה היא חובה, מה concurrency שהיא חובה, כשבדיקה שלי שעשיתי זה היה מאחורי reverse proxy, ורציתי לראות איך זה משפיע, אבל הנקודה כאן, זה שיש לי דרך יחסית מאוד מאוד קלה ללכת ולהוסיף את המטריקה הזאת. נראה רק איך הוספנו את זה. אז בקוד, תכף נראה מה אנחנו עושים בפיבלו של זה. אם נתתי את הפלג הזה של מטריקס, אז אני רושם את המטריקות. ובנוסף, את כל ההנדלרים האלה עטפתי. וגם, אם המטריקס enabled, אז אני אוסף את זה במטריקס middleware. ואז כל ריקווסט כזה באמת עובר דרך המידלוור הזה. בואו נראה אותו רגע. אז יש לנו פה את שלושת הווריאבלס האלה שראינו קודם, את ה-total request, את ה-concurrent request ואת ה-max concurrent request. אני מייצר, יש xvar שהוא map, שזה מה שיצר לי, אם ראיתם קודם, שבסופו של דבר יש לי פה JSON object, ושמתי בתוכו את ה... ערכים שרציתי ופיבלשתי אותו תחת מטריקס. אז זה מאוד דומה לדוגמה הבסיסית שראינו, אתם רואים כמה זה קל. דבר כוכבית על הדבר הזה, זה שאת ה... אני טיפה הגדרתי פה variables חדשים, כי הייתי צריך טיפה לשחק עם זה, גם להוסיף value וגם לקחת אותו וגם עוד כמה דברים ולשמור את המקס, אז הגדרתי פה כמה variables חדשים. האינטרפייס של variable כזה, של xvar, של value כזה ב-xvar, הוא מאוד פשוט, הוא בדיוק הסטרינגר. אוקיי? זה אומר רק להחזיר string שהוא JSON value. זה הכל. אז זה יחסית מאוד מאוד פשוט ו-straight forward. אז זה לגבי xvar. כבר דבר אחד מאוד מאוד פשוט, שקל מאוד להוסיף על הדרך, ובמחשבה טיפה קדימה לגבי האפליקציה שלי ומה אני רוצה לראות, בסופו של דבר כשהיא רצה לי בפרודקשן ומה אני יכול לתשל, אני יכול מראש לשים את הערכים, לתשל והכל יהיה טוב. או לא, לפחות אני יודע למה. אוקיי, דבר הבא. הדבר הבא, נדבר טיפה על פרופיילינג, CPU, memory ועוד. אז גם כאן, בסטנדרט לייברי מגיע לנו כמה פקג'ז של pprof,
גם runtime pprof שלא הזכרתי כאן, גם את net http pprof, וגם יש את הטול, ותכף נראה את ה-go tool pprof. גם כאן, רק בשביל להתחיל, ה-entry point הוא מאוד מאוד פשוט. import ל-package, וכבר יש לנו מידע בסיסי, על גם כאן, על memory allocation, synchronization points, איזה go routines רצים לנו, לוקים ועוד. אז כמו שאמרתי, כדי להתחיל, כל מה שאני צריך לעשות זה import ל-package, במקרה הזה אפילו implicit, סליחה, anonymous import, וזה בעצם מוסיף לי, בנוסף, אם קודם היה לי את ה-debug vars, בלי קשר, עם קשר, יש לי עכשיו גם את debug pprof, ואני יכול לעבוד מולו ישירות, ותכף נראה, ואני יכול גם להשתמש ב-go tool של pprof, ולהוציא משם את האינפורמציה. בואו נראה רגע גם כאן את הדוגמה. נלך רגע לקוד, נעשה import לפיפרוף, נהרוג את זה, נבנה, קיצור, הכי קל, go, build, נריץ עם המטריקות, ועכשיו, אז יש לנו עדיין פה את ה-vars, אבל נוסיף, אתם יודעים כשעומדים פה להקשיב זה קשה, אוקיי, מעולה, אז הצלחנו בסוף, היה מסובך. אז רק כל מה שעשינו זה import לפקאג' לנט HTTP pprof, ויש לנו כבר אינפורמציה זמינה על הלוקציות, על הגורוטינס, thread create, הרבה מאוד אינפורמציה שכבר אני יכול לקבל בלי שעשיתי כמעט כלום. רוב הכניסות פה בעצם אני יכול להיכנס ולראות stack traces של כל הגורוטינס מאותו טייפ ולראות איפה הם נמצאים ומה הם עושים ברגע שאני בעצם שואל. למשל אם ניכנס רגע ל-go routines, אז אנחנו רואים פה stack traces של ה-go routines, בלוקים אנחנו לא נראה כרגע שום דבר, היפ, גם פה כל האינפורמציה שראינו קודם ב-vars גם כן נמצאת וכו. אז ככה, ספציפית נתמקד עכשיו רגע ב-endpoint של profile, שה-endpoint הזה זה בעצם מאפשר לנו לעשות profiling של ה-CPU שהאפליקציה שלנו צורכת, משתמשת. מה שבגדול זה עושה, כשאני פונה לאנדפוינט הזה, אני יכול להגיד לו, תעשה לי רגע פרופיילינג לחמש שניות. במהלך החמש שניות האלה, כל 10 מיליז הוא דוגם את ה-go routines, רואה איפה הם נמצאים, סוכם את זה, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים סיכום של איפה האפליקציה שלנו בילתה במהלך כל הזמן הזה. יש איזשהו אימפקט מסוים כשאני מריץ מבחינת פרפורמנס על הביצועים של האפליקציה שלי, זאת אומרת זה לא בא בחינם, אבל בזמן שאני בודק יש איזשהו אימפקט, הוא קיים, אבל הוא רק בזמן שאני בודק, זאת אומרת זה שהאנדפוינט הזה הוא enabled, לא מפריע, רק כשאני באמת פונה אליו. בוא נראה רגע את הדוגמה הזאת ונראה איך אנחנו יכולים לנצל את זה. טוב, אז האפליקציה שלנו כבר רצה, נעשה, עוד פעם נריץ את את הבנצ'מרק הזה, לפני זה נכין פה איזושהי, תודה, ככה, בשביל להריץ את הפרופייל, אני פונה לאפליקציה שלי, תחת debug pprof profile, נותן את ה-query param של second, זה אומר לו 5 שניות, ושומר את זה לקובץ, אז בואו נתחיל להריץ, בזמן שזה רץ ל-10 שניות, אנחנו נוציא גם את הפרופייל. אוקיי, אז הוא הוציא את הפרופייל, בינתיים גם קיבלנו את הביצועים של של האנדפוינט הזה, אנחנו רואים בערך 14,000 קריאות בשנייה, והשאלה היא באמת אם אנחנו יכולים לעשות את זה יותר טוב. בואו נלך רגע, נריץ את ה-go tool pprof, נפתח את זה ב-web application, בבראוזר, כאן נתתי לו dash http נקודותיים, שזה בעצם אומר לו תעשה binding
ללוקל הוסט עם רנדום פורט, והוא יפתח, כמובן שיפתח את הפרופייל שנמצא בקובץ ששמרתי לפני רגע. וזה מה שקיבלנו. יש כל מיני גרפים שאפשר להוציא מפה, יש שני גרפים עיקריים, אחד זה הקול גרף, זאת אומרת, מסתכל על, אמרנו, זה בסופו של דבר יוצא מהסטאק טרייסס. אז מסתכל על הסטאק טרייסס, איזה מתודה קרה לאיזה מתודה, ומנסה לזהות את ההוט פאט. בסדר? איפה האפליקציה שלי בילתה את רוב הזמן? אז יש גם את הגרף הזה שאפשר לעבור ולהסתכל. אני באופן אישי מוצא את הגרף השני, שזה הפליים גרף, הרבה יותר שימושי. והרבה יותר ברור. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם גם כן סכימה, אין חשיבות לצבעים, אין חשיבות לסדר משמאל לימין. מה שחשוב זה בעצם, כל פעם שאני יורד למטה, זה הפונקציה שרצה קראה לפונקציות נוספות, ובעצם מזה מורכב הזמן שביליתי בפונקציה. למשל, אם נלך פה על הדבר העיקרי שאנחנו רואים פה זה המטריקס מידלוור סרבר HTTP, שקורא למיין הוא MI Handler, שקורא ל-Right Host Info. אם נלך רגע, נראה שנייה מה תכלס קורה בפקודה הזאת, אז מה שבעצם קורה זה אנחנו מקבלים אינפורמציה על ה-host name, על ה-network interfaces ועוד כל מיני דברים. וזה מתחבר למה שאנחנו רואים פה, כן, ל-right host info, שהוא בעצם פונה ל-network interfaces, ל-addresses ועוד, ומוציא פה את ה-host name, זה כל הדברים שקורים. אז בעצם כל פעם שאני קורא לאנדפוינט הזה, זה מה שקורה, וזה גם תופס את רוב הזמן. איך אני יכול לשפר במקרה הזה ספציפית? במקום לעשות את זה כל פעם שאני קורא, הוסטנאים כנראה שלא ישתנה, הנטוורק אינטרפייסס כנראה שלא ישתנו, בואו ניקח את ההנחה שלו, אני יכול לעשות את זה בעצם, להוציא את זה החוצה, לעשות את זה פעם אחת. אז בואו נלך שנייה לקוד שלנו. את זה. אוקיי, במקרה הכינותי מראש. אוקיי, שכל מה שאנחנו עושים פה זה בעצם do once של לכתוב, לאסוף את ה-host information, וברגע שאספנו את זה פעם אחת יש לנו את זה ואני לא צריך לעשות את זה שוב. אפשר לממש את זה באלף ואחת דרכים, כרגע זה מה שהחלטתי. נעצור את האפליקציה, נבנה אותה, נריץ אותה שוב, ובוא נראה עכשיו, שנייה, את זה גם כן נעצור, נריץ שוב את הבנצ'מארק, ועוד פעם נוציא פה פייל. אוקיי, אז הפרופיל, הוא אסף את הפרופיל, אנחנו כבר יכולים לראות שאם היה לנו קודם 14,000 ריקווסט בשנייה, עכשיו יש לנו באזור ה-38, בערך פי 3 שיפרנו. בואו נראה שנייה איך הפרופיל שלנו נראה עכשיו. שוב נלך רגע לפליים גרף. אז אנחנו רואים שכרגע הזמן העיקרי שאנחנו מבלים בזמן הריצה זה בקריאה של הריקווסט וכתיבה של הריקווסט. כל מה שהיה לנו קודם התבטל, כי בעצם אנחנו במקום לעשות את זה כל פעם שקוראים, אנחנו עושים את זה פעם אחת. נכון, לא נכון, אז אפשר להתווכח, אפשר, אבל תחת ההנחות שלקחנו, שזה מספיק לעשות את זה פעם אחת, כי זה נתונים שלא השתנו, אז זה טוב. הנקודה כאן זה שבעצם בעזרת הפרופיל הזה, הפיפרוף, עם הפרופיל של ה-CPU, אני יכול בצורה יחסית ברורה, ואני גם באופן אישי מעדיף את הפליים גרף, לראות בדיוק איפה האפליקציה שלי מבלה, ולזהות את הנקודות, את המעברים החמים שבהם כדאי לי לגעת ולטפל. במקום לעשות עבודה שהיא באוויר מתוך איזה שהן הנחות שזה הדבר העיקרי, אני יכול ממש לראות, לנתח ולראות את זה. אז זה לגבי פרופייל. אותו דבר או באופן דומה, יש עוד שני entry points, אחד זה של היפ והשני זה של אלוקס, שבעצם מדבר על כמה היפ, ההיפ זה מדבר על ה-GC האחרון, הוא ייתן לי את אותה אינפורמציה של מה הוא אסף ומאיפה, והלוקיישן זה בעצם כל הלוקיישן מאז שהאפליקציה רצה. הזכרנו קודם עוד כמה endpoints שם של go routines, שזה כל ה-go routines, thread create זה כל ה-go routines שיצרו OS threads, שגרמו לסקדג'ולר של go לייצר עוד, blocks מדבר על synchronization של primitives, ומיוטקס זה ספציפית על מיוטקסס.
בנוסף, אני יכול להוסיף גם custom profiles שלי. זה בעיקר משמש אם יש לי איזשהו ריסורסים שאני רוצה לנהל, לקחת, להחזיר, בין אם זה, יכול להיות שזה connections לדאטאבייס, יכול להיות שזה אובייקטים שאני שומר בפייל סיסטם או whatever, כל דבר שהוא ריסורס שאני רוצה לנהל ואולי אחר כך בהמשך אני ארצה לנטר, אני יכול להוסיף פרופיל משלי, וגם כאן זה יחסית מאוד פשוט, אם יהיה לנו זמן נראה גם דוגמה בסוף, אבל בגדול, פיפרוף, לייצר פרופיל, לתת לו שם, יש כמה הגדרות לאיך השם הזה אמור להיראות וכן הלאה, כקונבנציה, לא איזושהי אכיפה מאוד חזקה, וכל פעם שאני לוקח את הריסורס, אני מוסיף את את האובייקט הזה לפרופיל, וכל פעם שאני מחזיר אותו, אני מוריד אותו מהפרופיל. הפרופיל מאחורה, ברקע, בסופו של דבר, בפנים, זה בסך הכל מפה של אובייקט לסטאק טרייס שלו, כדי שאני, במידת הצורך, אני יכול לתשאל ולראות. נעבור לדבר הבא, שזה טרייסינג של האפליקיישן אקסקיושן. גם כאן יש טול נוסף, ראינו את Go Tool pprof, טול נוסף, סליחה, Go Tool Trace. המטרה כאן זה לראות איך ה-Go Routines, איך הסקדג'ולר של Go עושה את הסקדג'ולינג ל-Go Routines, את הניצול של ה-CPU, Heap Memory Allocation, GC וכו'. גם כאן זה כבר חלק, בא כחלק מה-Endpoint הקודם שראינו של, של Net HTTP pprof חושף. Endpoint נוסף, שגם כאן אנחנו יכולים לפנות אליו, לאסוף את, את הטרייס הזה לזמן שאני מגדיר לו, במקרה הזה, בדוגמה הזאת, לחמש שניות, לשמור את זה לקובץ ולהריץ את, את הטרייס טול עליו. בסופו של דבר אני מקבל איזשהו דף בבראוזר מאוד מאוד נוח שאני יכול לעבור, ובואו נראה על זה גם כן דוגמה. ניקח עכשיו דוגמה אחרת, ניקח endpoint אחר שמה שהוא עושה, זה בעצם מג'נרט דאטה, אוקיי? סתם, הוא לוקח איזשהו סטרינג וחוזר עליו לפי הגודל של הבייטים ש... שהגדרתי לו. ניקח את זה, נריץ אותו בבנצ'מארק, ו... זה נשמור לטרייס. תחת ההנחה שאין טעויות כתיב. גם כאן חמש שניות אוסף את הטרייס, שומר לקובץ, כל שנותר לנו זה להריץ את ה-Go Tool עם ה-Go Tool Trace על הקובץ הזה. גם כאן הוא עושה פרסינג לקובץ, במקרה הזה הוא יחסית גדול אז הוא חילק לנו אותו לכמה חלקים, ואנחנו יכולים להסתכל ונראה תכף מה, מה אנחנו יכולים לראות כאן. אוקיי, אז בגדול אנחנו יכולים לראות, יש פה שני חלקים עיקריים, חלק ראשון למעלה זה בעצם נותן לנו חיווי על מספר ה-Go Routines שרצו בכל רגע נתון בזמן שלקחנו את הטרייס, חלק השני זה בעצם ה-Heap, איך הוא גדל וקטן כתוצאה של GC, את כמות הטרדים. בחלק התחתון אנחנו בעצם רואים את הניצול של ה, את הסקדג'ולינג של Go Routines על, ה, על הקורים בפרוססור. בסדר? אנחנו רואים כל שורה פה זה, זה קור, ואנחנו יכולים לראות, כל הכחולים כאן זה אירועים של GC. זאת אומרת שאם עכשיו נעשה זום אין, אנחנו רואים, א', אנחנו רואים פה את ההיפ, אם אתם מצליחים לראות את זה, אנחנו רואים את ההיפ בשיני מסור ככה עולה ויורד, עולה ויורד, עולה ויורד, בהתאם לכל האירועי GC האלה שאנחנו אוספים. ואפשר לראות שבין ה-Go Routines יש הרבה מאוד חורים, אוקיי? זה דבר אחד שאפשר לראות. טוב, אז מה שבעצם, התוצאה של זה, אם אני אקצר את הסיפור טיפה, כי נשארו לי בערך 5 דקות, אז יש לנו בתוך, דיברנו פה על endpoint שמייצר דאטה, אוקיי? בגדול מה שהוא עושה, הוא מייצר, יש לו איזשהו מחרוזת קבועה של ABC, הוא מייצר byte buffer, וכגודל הפלט שאני רוצה, הוא מייצר עכשיו רושם לבייט באפר הזה ומחזיר. והבעיה היא שהוא כל פעם מייצר את אותו בייט באפר חדש. פתרון סטנדרטי לדבר הזה זה לייצר, להשתמש בסינק פול, בשביל לייצר עכשיו פול של בייט באפרס. אם
נלך רגע לקוד שלנו, אז מה שנקרא גם כאן במקרה הכינותי מראש, אני רק נמצא את זה, שני דברים, אחד, מתודה שמשתמשת בסינק פול, ואני דואג גם לסגור, אוקיי? הסגירה כאן, בעצם אני מקבל איזשהו מעטפת מעל בייט באפר, שגם נותנת לי את הפונקציונליות של הבייט באפר, וגם בקלוז בעצם מחזירה את זה חזרה לסינק פול. ועכשיו, אם אני אריץ, כמובן שנקמפל קודם, נבנה, נריץ, אוקיי. בוא נעשה את אותו דבר. דרך אגב, בריצה הקודמת ראינו 25 מילי שניות לקריאה, ראינו קרוב ל-4,000 קריאות בשנייה, ועכשיו שיפרנו ל-5,000 עם קצת פחות מ-20 שניות, 20 מיליז ל-request. בואו נסתכל על הטרייס, זה טרייס חדש שעכשיו יוצאנו, א' אנחנו רואים שהוא יותר רזה, לא היה צריך לפצל אותו. ואנחנו כבר במבט ראשון יכולים לראות פה את ה-GC, יש הרבה פחות אירועים של GC, זה אומר שיש הרבה פחות פוזינג של, לטובת GC, גם השיני מסור של, של ההיפ, אנחנו רואים את זה עכשיו יותר ברור, קודם זה נראה לנו כמו רעש אחד שלם, זה אומר ששוב, זה מאוד מתאים למה שאנחנו רואים מבחינת ה-GC שרץ, ואם נעשה גם זום אין על ה-GoRoutines, אנחנו רואים שיש הרבה פחות רווחים, בין הגורוטינס, זאת אומרת, הסקדג'ולר מצליח הרבה יותר טוב לתזמן את, את הגורוטינס שלנו, שבמקרה הזה זה ריקווסטים, כתוצאה מזה שאין לו עומס של GC. ועכשיו, מכיוון שנותרו לי שתי דקות, אז נסכם. טוב, אז דבר ראשון, עברנו פה על שלושה כלים עיקריים, גם על האקסוורס, גם על פיפרוף, ו... כספרייה, אבל גם על הפיפרוף וגם על הטרייס טול. במחשבה מראש אני מציע א', to enable it, להשתמש בזה, לחשוף את זה, לחשוב מראש, איזה אינפורמציה אני רוצה כבר מראש לתת לאפליקציה שלי, לחשוף כדי שאני אוכל לתשאל אותה בפרודקשן. בנוסף, דברים שכן כדאי לשים לב. פה לשם הפשטות באפליקציה הזאת, השתמשנו בדיפולט סרבר מוקס. פחות מומלץ, תייצרו את הסרבר שלכם עם המוקס שלכם, יש לכם שליטה הרבה יותר טובה על מה שאתם רושמים ולא במקרה זה מישהו implicitly יכניס לכם שם איזשהו end point שאתם לא רוצים שיהיה שם ובעיקר שאתם לא רוצים שיהיה חשוף למשתמשים שלכם אלא יותר לניטור שלכם. מה שאומר לנקודה האחרונה שכתוצאה מהשליטה הזאת או בהמשך לשליטה הזאת של לדעת בדיוק מה אני רושם, חשוב מאוד גם לשים את זה מאחורי איזשהו מנגנון של authorization, authentication, יש פה אינפורמציה, גם אם אי אפשר לבצע פעולות, יש פה אינפורמציה שלא תמיד אתם רוצים שתיחשף החוצה וכדאי מאוד לשלוט בזה. אז יש במצגת שתעלה, יש רפרנס להרבה מאוד אינפורמציה שקיימת, וזהו, אז תודה רבה.